בוקר טוב. לפני 14 שנה, כשהייתי מהנדסת צעירה במסגרת בחינה של מערכת מידע, הגענו לאחד מהארגונים לשמוע איך הם מתרשמים מהמערכת. המנהל שאירח אותנו הציג מצגת יפה בחדר דיונים ואמר שסך הכל הם מרוצים. אחר כך ירדנו לרצפת הייצור, לשטח, לשאול את העובדים תכלס מה הם חושבים. אחד מהם אמר בחצי צחוק חצי מרמור, בבית לא טוב, הניהול לא טוב, המערכת לא טובה. המשפט הזה מלווה אותי מאז. אין ספק שכשטוב לעובדים בחיים האישיים שלהם, זה משפיע באופן ישיר על הביצועים בארגון ולהפך. וארגונים לרוב מפספסים את זה ולא מסתכלים על העובד בראייה הוליסטית. היום אני אכיר לכם תפיסת ניהול הוליסטית ופרקטית למצוינות אישית, שהמטרה שלה לעזור לעובדים ומנהלים, לנהל את היום שלהם בצורה יותר איכותית, רזה ולשביעות רצונם, ב5 מהחוליות במפעל הפרטי שלהם. מערכות יחסים, בריאות גוף נפש, התקדמות וצמיחה, חופש בחירה ומשמעות. אני סיוון מדליון, בהשכלתי אני מהנדסת תעשייה וניהול, בוגרת הטכניון. אני מאמנת מנהלים ויועצת גם מטעם משרד הכלכלה לשיפור פריון וייעוץ ארגוני ותפעולי. התחלתי את הדרך ברפאל, עבדתי שם במשך 7 שנים, הייתי ממקימי תחום המצוינות. שם גם למדתי את החשיבות של המיומנות בניתוח תהליכים ובתכנון תהליכים יעילים. שם הכרתי את הדינמיקות בין עובדים ומנהלים, את החוזקות ואת הכאבים. בשפה של הארגון זה נקרא מצוינות ארגונית ותפעולית. בשפה של האינדיבידואל לא היה לזה שם, עכשיו יש, דרך הערך. הגעתי לזה לא במקרה. כשהייתי סטודנטית, בן הזוג שלי, אלעד, במשך 7 שנים היינו יחד, נהרג במלחמת לבנון השנייה. המוות שלו היה אירוע מכונן בחיים שלי, והוא שלח אותי למסע לעזור לעצמי. רכשתי כלים, ולא הפסקתי ללמוד, האמת עד היום, כלים שיכולים לעזור לי להתמודד וליצור חיים מספקים ושהם לשביעות רצוני. Fast forward, 10 שנים קדימה, ואני מוצאת את עצמי בקלישאה המוכרת. מג'נגלת בין הרבה כובעים, זוגיות, אימא ל3 ילדים, 2 תאומות, מנהלת עסק, מנהלת בית, ובאמת הרצון שכולם יהיו מרוצים, כולל אותי, ושאם אפשר שכל הדברים יהיו מושלמים. אני בטוחה שחלק מכם פה מזדהים, ובטח אולי גם העובדים. זה הביא הרבה מתח, חוסר איזון, חוסר סיפוק, תסכול, שחיקה ואפילו חרדה לחיים שלי. הרגשתי שאני חיה בערך. חיפשתי שיטה הוליסטית, פרקטית, שתעזור לי לנהל את כל המפעל הזה, מפעל החיים שלי, בצורה יומיומית, ושאני ארגיש באמת על בסיס יומיומי, בלי לחכות לסיפוק, נינוחות, תחושה של שליטה ולהיות באנרגיה גבוהה. אז לקחתי עקרונות וכלים מהעולם של הניהול הרזה, ניהול וחשיבה רזה, איתם עבדתי שנים בארגונים, ושילבתי את העקרונות מעולם הניהול הרזה עם עקרונות מעולמות המודעות, הפסיכולוגיה החיובית, ההתפתחות האישית והאימון, ופיתחתי את דרך הערך. דרך הערך היא תפיסה הוליסטית ופרקטית לניהול עצמי ומנהיגות מודעת. זו שיטה שהמטרה שלה להתמקד ולייצר ימים מצוינים על ידי מיקוד בביצוע פעולות שמוסיפות ערך ללקוח הכי חשוב בארגון. נחשו מי זה? העובדים, בדיוק. אנרגיה וזמן זה המשאבים הכי יקרים ביום שלנו, ומה לעשות? הם מתכלים. אנחנו נרצה שלעובדים בארגון יהיו את הכלים לעזור לעצמם ולשפר את עצמם בשני מדדים מרכזיים. המדד הראשון זה כל כמה פעמים ביום הוא פוגש אירוע שמסיט אותו מהדרך.
זה יכול להיות למשל עובד שמתפרץ בדיוק כשהוא עובד על איזשהו משהו, או שיחת טלפון נוזפת מהאישה או להפך. המדד השני זה אנחנו נרצה לשפר את משך הזמן שלוקח לעובד להתאושש ולהתמודד עם אותה סיטואציה שהסיטה אותו מהמטרות, ונרצה לעזור לו לחזור לזרימה ולעשייה פרודוקטיבית. בואו ניקח דוגמה. הייתם עכשיו בפגישה עם אחת מהעובדות שלכם. בפגישה עלה איזשהו קונפליקט והעובדת יוצאת לא מרוצה. היא מגיעה למשרד שלה, היא מלכה את עצמה על דברים שהיא אמרה או עשתה, והיא אפילו חושבת שאתם בכלל לא רואים אותה. ברור לכם שהאנרגיה שלה מתרוקנת באותו רגע מהסיטואציה, ולתת שירות ולהביא ערך ללקוחות, לבן הזוג או לילדים, באותו היום יהיה לה קשה כנראה לתת. וברגע שאין לעובדים את הכלים איך לשפר את המדדים האלה, זה באופן ישיר משפיע על הביצועים של הארגון, במדדים כמו יצירתיות, איכות, פריון, היעדרות עובדים, תחלופה וכמובן ברווחיות. בדקות שנותרו לי אני רוצה לתת לכם טעימה מעקרונות וכלים של דרך הערך. אני אתחיל מזה שהמצפן שמכוון אותנו ביום זה המילה ערך. תעודדו את העובדים שלכם ואפילו אתם לעצור כמה פעמים ביום ולשאול את השאלה הבאה: האם זה מוסיף לי ערך? האם מה שאני חושבת, מרגישה, עושה או עומדת לעשות עכשיו מחזק אותי ומקדם אותי למטרה, או שאולי זה רק מרחיק אותי ומחליש אותי? האם זה מוסיף לי ערך לעשות עכשיו אקספט לפגישה? זה מקדם את הפרויקט, אותי, את המחלקה? האם זה מוסיף לי ערך לעשות במקום העובד שלי את המשימה ולכעוס עליו שהוא לא עושה את הדברים בדיוק כמו שאני רוצה? האם זה מוסיף לי ערך לגלוש עכשיו בפייסבוק ולהגיע הביתה שעה מאוחר יותר? השאלה הזאת משפרת את המודעות, ואיתה גם משתפרים הבחירות שלנו והתוצאות בחיים. בדרך הערך יש עיקרון מרכזי, והוא נושא של צמצום ומניעה של בזבוזים. בשיטה יש 11 בזבוזים שמונעים באופן לא מודע מהעובדים ומהארגון לבצע ולייצר תוצרים מצוינים. אני ארחיב על 2 מהם. הראשון זה האחזות. כשאנחנו נאחזים בעבר, באיך דברים צריכים להיות, במחשבות שליליות ובאמונות לא מקדמות. האחזות בוואו, כמה טוב היה עם המנהלת הקודמת, איזה חבל שהיא עזבה. במקום לתעל את האנרגיות האלה, לעזור לעצמנו להסתגל לעבודה עם המנהלת החדשה. האחזות באמונה שאני לא מספיק טובה להתקדם לתפקיד הבא שאני רוצה. הגורם בזבוז השני זה הימנעות. כשאנחנו נמנעים מהתמודדות עם כאב, פחד ורגשות שליליים ולחשוב שאולי הם אויבים. למשל, לא לטפל בבעיות כשהן עוד קטנות. לא להיכנס לקונפליקטים, להימנע משינויים. בזבוזים נוספים זה פיזור, חוסר נוכחות, אי שימוש במשאבים, חוסר הזנה מנטלית ופיזית, כיבוי שריפות, דיאלוג פנימי מחליש, מלאי, עיבוד עודף והמתנה. בזבוזים הם חלק בלתי נפרד מהחיים, אבל בדיוק כמו ההבדל בין רע לתרופה, הסוד הוא במינונים. אני מזמינה אתכם להגיע אחרי ההרצאה ואני אתן לכם גלויה מעוצבת, אפשר לתלות אותה במשרד, לעצור דקה ביום ולהיות במודעות לנוכחות שלהם. אז דיברנו על שאלת הערך, דיברנו על 11 גורמי הבזבוז, אני רוצה לתת לכם טעימה מהכלים, מהפתרונות ומהכלים שעוזרים לנו לנהל את היום. אז בדרך הערך יש ארגז כלים מאוד עשיר שמגיע מעולמות הבאים, מנטלי, רגשי, פיזי ואנרגטי. למשל יש עמוד שגרה, אחד מהכלים עמוד שגרה זה כלי שעוזר לנו לשמור על היום שלנו בצורה ממוקדת ויציבה, בכל תנאי של מציאות וסיטואציה שהיום מביא איתה. יש את המתנה של הבוקר, שהמתנה זה שגרת בוקר שעוזרת לנו לפתוח את היום באנרגיה גבוהה, ויש בה הכרת תודה, מיקוד במטרות, תנועה פיזית, נוכחות וחיבור לעצמנו והזנה. יש עוד כלים נוספים, אבל על זה אני מרחיבה בהרצאה המלאה.
אורית, מנהלת מרפאל, מספרת, היא הגיעה ממש חסרת אנרגיות ומותשת מהתמודדויות בבית ובעבודה, מספרת שאחרי שהיא עבדה עם הכלים היא הרבה יותר אנרגטית ושמחה, היא שומרת על יציבות רגשית ומקדמת את המטרות שלה. דרך הערך היא תפיסה שבאה לשנות את השפה של העובדים בארגון ולעזור להם להיות יותר מודעים ומנהיגים. אין לי ספק שכשעובדים ומנהלים פועלים לשיפור ודיוק בצעדים קטנים, עקביים ויומיומיים, זה מוביל אותם לתוצאות גדולות מאוד בחיים, גם האישיים וגם המקצועיים, וזה לגמרי יוצר מצב של ווין ווין. תודה רבה.